אתם מאזינים לפודקאסט מרחיבים אופקים, מבית ניומון, חממת הפודקאסט של הדרום. הפודקאסט בחסות קאנטרי קלאב אופקים. ברוכים הבאים למרחיבים אופקים, הפודקאסט שמזמין אתכם למסע של התפתחות אישית בכל מישורי החיים. עבורנו, לדעת את עצמך הוא משאב בלתי נדלה, מפתח לחיים מלאים. בכל פרק מחכה לכם שיחה חיה ומעוררת השראה שתשאיר תובנות, רעיונות וכלים לחיים מלאי משמעות. אז פיתחו את הלב, התמסרו למסע ושתהיה האזנה נעימה ומעשירה. היידה. כן, אין מוזיקה? לא. טוב, אז שלום לכולם. אנחנו בעוד פרק של מרחיבים אופקים. אני מתרגש מאוד. אני רוצה לתת פה רגע איזה גילוי נאות. הבן אדם שהבאנו היום ללמוד ממנו, לשמוע אותו, ככה לדבר איתו, הוא בן דוד שלי. איש יקר ואהוב. באמת שלא ידבר ככה יותר מדי, אבל מאוד חשוב לי בחיים. פתאום עכשיו שעולה לי, אני הכרתי את בן דוד שלי. מגיל קטן אני בעצם לומד ממנו הרבה. אני זוכר, שהייתי ילד שעבר הרבה חרמות, והיה לי מאוד קשה להשתלב בחברה. להשתלב, כאילו כן, זה ממש עכשיו, אתה יודע שאני חושב על זה, להשתלב בחברה. ופשוט למדתי ממך המון. למדתי ממך המון כאילו איך לדבר, באיזה צורה, מה הולך, מה פחות. ראיתי אותך, איך אתה משתלב בחברה, איך אתה מסתדר כאילו ומוצא את עצמך. והיום אנחנו באמת הולכים לדבר על זה, על נושא כל כך חשוב בחיים שלנו, שנקרא חינוך. ובוא נראה לאן זה ילך. לפני כן אני רוצה להציג אותך, איש יקר. אז אביאל איתך, הוא קודם כל אבא טרי לגפן היקרה, בעל אהוב לדניאל, מהנדס מכונות, עשה תואר באוניברסיטה באר שבע, עובד בתעשייה ביטחונית, ובזמנו הפנוי הוא מקדם יוזמות חינוכיות חשובות, וככה נפתח לעולם החינוך, לא שתמיד לא היה לך את זה, תמיד היה לך את זה, אתה איש חינוך במהות שלך, אבל עכשיו משהו שם נפתח, ואנחנו פה לדבר על זה ועליך, על הדבר הזה, על הפתיחות הזאת, להיפתח לחינוך ועל חינוך, אז שלום לך. שלום, שמח מאוד להיות פה, כבוד שלי, לבוא, להתארח, לדבר איתך, ואני מקווה שיצא לנו דברים טובים היום, בטוח. יש לנו תמיד נושא שיחה מעניינים, וכיף לדבר עליהם כל הזמן. כבר זה קורה. מה שלומך היום? איך באת לפה? בסדר, הגענו מאשדוד. היה לנו דרך מעניינת. לא הייתי האמת במהלך המלחמה, אני הייתי פה הרבה באזור, ועכשיו כל הדרך, דרך כל היישובים של העוטף, ממש החזירה אותי קצת אחורה לתקופה של המלחמה. במהלך המלחמה אני הייתי פה על מדים. אבל קודם כל האזור ממש ירוק עכשיו, וממש יפה, ממש. אחד האזורים היפים בארץ. האזור של עוטף עזה, ועם היסטוריה עכשווית שממש בנתה את עצמה בזמן האחרון, היסטוריה מרתקת. הווה היסטורי, כאילו. לגמרי. כל יישוב שאתה עובר פה, אתה ממש יכול לקרוא עליו. אנחנו עברנו ליד נירם, אז דניאל, אשתי שאלה אותי מה הסיפור, מה היה פה במלחמה, בדקנו, ובאמת שהיה פה קרב גבורה מדהים. בנירם. בנירם. כן. שזה ממש ליד אופקים. איפה שעכשיו אנחנו... מה היה קרב בקצרה, סתם? מחבלים ניסו לחדור ליישוב, והיה שם את הקצינה שהייתה אחראית בעצם על הכיתת כוננות, שהיא נעלה את הלחימה בצורה הירואית. היא הצליחה להקפיץ את כולם בזמן, להזיק כוחות, ביחד עם חטיבת גולני, הם בלמו בעצם את הכניסה של המחבלים, והגיעו גם תגבורת של מג"ב כאן. היה פה ממש סיפור גבורה של בחור מגולני שזרקו להם רימון לתוך הנמר, והוא קפץ על הרימון. וואו. והציל את החברים שלו. וואו, היה עוד סיפור כזה, אני זוכר. וואו, זה מטורף. יש פה סיפורי גבורה מטורפים, וכאילו להבין שאתה
כמה סיפורים יש, ואנחנו רק עברנו בכביש, כאילו, וזה אחד הסיפורים, וזה באמת הירואי, והטירוף פה שהצליחו לבלום את המחבלים. אשכרה. היו פה הרוגים, וגם היה פה חטוף אחד מהיישוב, של נירם, אבל בכל מקרה היה פה קרב הירואי, והם בלמו את המחבלים, והצילו את חברי הקיבוץ פה. וזה, אתה יודע, שאתה קורא את זה, זה כאילו אתה קורא סיפורים של ממלחמת העצמאות, של מערבים שהציבו וחסמו את צירי גישה והצילו את הלול. זה עכשיו קרה. ממש כמו הסיפורים ההם שהיינו קוראים ומספרים לנו בבית ספר על הפלמח ועל וזה, אז ללמוד היסטוריה כאילו בגיל שלנו עכשיו, אנחנו לומדים היסטוריה, כאילו. לגמרי. וואו, אתה זוכר איך קוראים לה, לבחורה ההירואית הזאת? לרבש"צית? לא, אני לא נבדוק זוכר, אחרי זה, נוסיף לכם, כי מגיע השם שלה. אבל לחלוטין, כן, מגיע לה, והיא גם קיבלה פרסום, היא התראיינה, אני אישית ראיתי גם רעיון שלה. זה סיפור יחסית מוכר, וכן, היה פה קרב רציני. הרבה סיפורים. אתה יודע, בגלל שאנחנו ככה היום באים עם נושא חשוב של חינוך, ואתה מספר את זה, וזה פוגע ככה בכולנו. אתה יודע, אתמול ראינו את הפרק של עובדה, איזה פרק מרגש, וסתם עולה לי פתאום איזו שאלה, כאילו, אם כבר חינוך, מה גורם לבן אדם, אתה יודע, אנחנו כולנו רוצים לשמוע את המעשה ההירואי הזה שלה, ושל הבן אדם שקפץ על הרימון, ופתאום ישר עולה לי איזו שאלה פנימית כזאת של, אתה יודע, בגלל הנושא הזה, שתכף נדבר עליו כמה חשיבות, ונתחיל להיכנס קצת לחיים האישיים שלנו, אבל מה החינוך שבן אדם כזה קיבל, שהוא עשה מעשה כזה, הירואי? אתה יודע, מה החינוך שם הכל כך כביכול טוב הזה שגרם לו להקריב את החיים שלו בשביל שחיים אחרים, כל מי שניצל שם גם, וכל מי שהיה ניצל גם במקרה הספציפי של לידו, ואז אתה גם שואל את עצמך, אוקיי, מה גרם לחינוך הזה, וגם האם זה חינוך טוב, שככה בן אדם ככה הקריב את עצמו? כאילו... מעניין. תראה, אפרופו, אנחנו קצת דיברנו על ערכים בכניסה, אז אולי באמת יש פה ערכים שהם ערכים של מעבר בן אדם לעצמו, אלא באמת לתת ולתרום ולעזור. אני מאמין שזה חלק מהערכים שיש לאותה בחורה. אבל מעבר לזה, אני מאמין שיש פה גם דברים מולדים. זה כמו, יש פה שכבות, כאילו, על הדבר הזה. כן. מה שגרם בסוף לעשות את המעשה, אבל כן, זה מאוד מורכב. כן, זה מורכב, אה? זה מאוד מורכב, כן, זה ממש... לפני אתה יודע מה, אז בוא לפני... כן, סליחה. מה שגורם לבן אדם לעשות כזה מעשה, האמת שאני לא יודע אם יש לי תשובה לכזה דבר. ממש אינדיבידואלי, ואתה לא יכול לחזות מי יעשה כזה דבר כשזה יקרה. כאילו... כן. מדהים. כן. אז עכשיו באמת אני רוצה שככה נשאל אותך איזו שאלה. איך נכנסת באמת? מה גרם לך להיכנס לכל עולם החינוך? אולי תספר קצת על הסיפור האישי שלך, ומי אתה לפני עולם החינוך, אולי קצת... אז באמת אני חושב שכאילו הפעם הראשונה שבאמת יצא לי להתעסק ללמד, או אפשר לקרוא לזה חינוך, אפשר לקרוא לזה הוראה, זה היה בגיל 16 או 17 בבית ספר, נכנסתי והייתי מתרגל של בעצם ילדים אחרים בבית ספר, של כיתות אומץ. באמת הייתי עוזר למורה, ללמד אותם קצת מתמטיקה וכאלה, והיה לי איזשהו חיבור לזה, אהבתי את זה מראש, ממש מההתחלה. אם זה שיעורים פרטיים בגילאים צעירים. אהבתי לעמוד מול בן אדם, לעזור לו, להבין משהו. אם אני הבנתי משהו, אם אני התמודדתי עם קשיים, והצלחתי להבין משהו, אז אני אוהב לגרום לבן אדם אחר, עם אותם הקשיים, לעבור ולהצליח גם. והדרך הזאת שאני עובר איתו, קודם כל היא כיפית, כי אני נהנה מזה, אני נהנה מההסבר, ואני נהנה לראות את הבן אדם מבין לאט לאט עוד דבר ועוד דבר, ואיך הוא מגיע בעצם להבנה ולתוצאה. אז אני חושב היה לי חיבור לזה מההתחלה, וזה התפתח עם הזמן. באמת זה התחיל משיעורים פרטיים,
ולאט לאט זה התקדם, ומצאתי את עצמי מתעסק בזה באוניברסיטה, עם סטודנטים אחרים. בתואר שלך. כן, במהלך התואר. עושה את אותו דבר. מוצא את עצמך עושה את אותו דבר, פשוט בכאילו לבלים גבוהים של אוניברסיטה. כן. מה זה אותו דבר? כאילו, אני מנסה ככה להבין מה, אתה אומר לי שבן אדם פתאום מבין מה קורה שם, כאילו, מה אתה רואה עליו? קודם כל, אני חושב שזה מתחיל אני אקרא לזה מצוקה של בן אדם, אבל לא באמת מצוקה, אולי איזושהי בעיה, או איזשהו חשש כזה של, מה יהיה עם המתמטיקה? אני לא אבין. המבחן מלחיץ, כי זה תחושות שאני בעצמי חוויתי. והפתרון עבורי היה פשוט לשבת עם הספרים במשך שעות ולהילחם בזה, ובסוף להצליח לעשות את זה. יש שם לחץ. לחץ ממה? יש שם אני שומע כאילו הרבה לחץ ופחד, ממה כאילו? קודם כל אתה מדבר איתי קודם על הצורך עכשיו. אז יש הרבה חשש, כי בסוף זה תלוי מי הבן אדם. אם זה לצורך העניין ניקח את הסטודנט, אז הוא רוצה להתקבל ללימודים, הלימודים האלה חשובים לו לחיים, איך שהוא רואה את זה בעיניים שלו באותה נקודה, זה העבודה שלו בעתיד, זה הקריירה, זה כל החיים. זאת הוא ישר, לא משנה איזה בן אדם עכשיו מדבר עליו, במקרה הזה זה הסטודנט, הוא ישר לוקח, אני רוצה להצליח פה, לחיות פה טוב, כאילו. כן, כל החשש הזה מתנקז למבחן הזה במתמטיקה. כן, איכשהו. הכל עכשיו מתרכז, כן, ספציפית לרגע הזה, כאילו, זה המהות החשש, כאילו. לרגע הזה שהוא מה? שהוא צריך להביא לכדי ביטוי את החוכמה שלו, את הלבנה שלו, את הלמידה שלו. הוא מבחינתו צריך להצליח, והוא חושש שהוא לא יצליח, כי הוא חושב שאולי הוא לא יודע, אולי הוא לא מספיק טוב, אולי אין לו את זה, אולי אחרים חכמים, אבל הוא לא. ולגרום למישהו להבין שזה לא ככה, ושכל אחד יכול להצליח. אגב, ההצלחה של אנשים היא שונה. כלומר, לא כולם צריכים לקבל במבחן 100. שזה כבר עוד משהו ללמד אותו, כאילו, שהשוותיות הזאת, חד משמעית. איפה אני עומד לצד האחר. לגמרי. אבל שנייה, יש פה איזה משהו יפה, כי בסוף זה מגניב שאנחנו מדברים הרבה על לימוד, גם בבית ספר, גם באוניברסיטה, ואיכשהו זה באמת לימוד. חינוך זה לימוד שתכף אני ארצה להקריא להביא את המקום החינוך למקום כזה, אפילו ממש משמעותי, ואנחנו נוריד אותו למטה, אבל סתם שאתה אומר את זה, זה מרגש אותי, כי כאילו בסוף חינוך זה קרוב ללימוד, תכף גם נראה לאן השיחה תיקח אותנו, למה זה לא ואיפה זה לא, אבל זה הרבה בלימוד, ואני שומע כאילו זה הרבה להביא את החוכמה שלך לידי ביטוי. זאת אומרת, במבחן, אבל את החוכמה שלך לידי ביטוי בחיים שיגרום לך להצליח, וזה איכשהו לוקח את זה שההצלחה בחיים והמציאת מקום וערך, כאילו באה מתוך חוכמה, מתוך הבנה, מתוך חוכמה ובינה. זה הרבה, כן, אפשר להגיד שזה יישום. כלומר, יש לך בראש, לפחות איך שאני רואה את זה, יש לך בראש הרבה דברים והרבה כישרונות והרבה דברים שהם, אפילו חלקם אנחנו מודעים, חלקם לא, אבל ברמות הכי גבוהות שיש. ולהביא את זה לידי ביטוי, זה עניין שהוא לא קל. וואו. הוא לא קל, הוא מלווה בהרבה מסביב, כמו שאמרנו, של חששות וחוסר אמונה לפעמים, ולפעמים גם גורמים אחרים. אבל להביא את זה לידי ביטוי, כאילו איך שאני רואה את זה, זאת האומנות. זאת האומנות, ומי שמביא את זה הוא מתבטא, והוא מצליח לעשות דברים כפי שהוא אוהב ובמה שהוא טוב. כן. אז היישום הזה, זה בסוף מה שגורם לנו לשים רגל על הקרקע פה, ובאמת להוריד את זה מרמת המחשבות ומרמת הלמעלה, לרמת מה אני עושה במהלך היום, מה אני עושה בחיים. איך אני מביא מהכוח לפועל. כן. וכאילו אני שומע את השתי חששות, אחד החששות שלי להצליח בעולם, למצוא את המקום שלי, להביא את זה לידי ביטוי, שיהיה לי טוב, ועוד איזשהו חשש, כאילו, איזשהו השוותיות, כאילו, איפה אני לעומתו, גם אם עובדתי 90, אבל לא יודע, יש פה איזשהו פחד גם מהשוותיות. תראה, אני יכול להגיד לך מסטודנטים שעבדתי איתם, שבאמת, אפשר להגיד, הראשון זה באמת, קודם כל, הם יודעים שיש להם יכולות מסוימות, חלקם מתלבטים מה באמת, כאילו, מה לעשות ומה הדרך, ואלה שיודעים מה הם רוצים לעשות, אז לפעמים הם לא יודעים
אם הם מסוגלים לעשות את זה, ואם הם מסוגלים להצליח, וגם, כמו שאתה אומר, יש את ההשוותיות הזאת. שזה כבר לא קשור לידע. זה כבר לא קשור, זה נטו, זה כבר משהו שהוא בפני עצמו. זה אמונה עצמית. זה אמונה עצמית. כן. איך אתה מחנך את זה? פה נראה לי נכנס החינוך ולא הלימוד. לא? תראה, זה לא נטו רק מתמטיקה, כן? שאתה יושב עם מישהו ואתה רוצה לגרום לו להצליח, ואתה תלמד אותו מתמטיקה יבשה, זה לא ילך. צריך להאמין בעצמו. הוא צריך מוטיבציה, הוא צריך שזה יעניין אותו. אם זה לא מעניין אותו, תחשוב, אני נותן לך תרגיל במתמטיקה, מה אכפת לי? כאילו, זה לא... מה זה מעניין אותי עכשיו, המספרים או הזוויות? את מי זה מעניין? נכון? את מי זה מעניין? וואו. אבל כשאתה מסתכל על זה באופן אחר, כשאתה מסתכל על זה בתור אתגר, חשיבה, כשאתה מסתכל על זה בתור, בונה, זה קשה, אם אני אצליח את זה, כאילו, זה מטורף, אני כאילו... גם אתה מוכיח לעצמך, כאילו, וגם זה, אתה מאתגר את עצמך, ואתה מרגיש שאתה מתפתח תוך כדי, כאילו, ככה אני, כאילו, כשאני מסתכל על איזשהו תרגיל קשה, זה אתגר בשבילי. אני לא רואה את זה, כאילו, בתור... פעם הייתי רואה את זה בתור, וואי, זה קשה, כאילו, ואולי הייתי אומר, אני לא יודע אם אני יכול לפתור את זה, כאילו, זה לחכמים. אבל זה אתגר. ואני מסתכל על זה בתור אתגר. ואם אתה גורם לתלמיד להסתכל על זה בתור אתגר, יפה. אז אתה רואה שהוא נהיה לו רעב. מזה שהוא לא רוצה להתעסק, הוא רוצה עוד ועוד ועוד. וואו. אז פה אנחנו נכנסים עכשיו גם לעניין שלנו היום, שבאמת אתה מדבר על איך אתה גורם לאותו בן אדם ספציפי, לאהוב עכשיו את התרגיל במתמטיקה. איך אתה גורם לאותו בן אדם, שיכול להיות משה, חיים, לא יודע, כל אחד, איך עכשיו התרגיל במתמטיקה, כי כולם, כי 30-40 תלמידים הולכים לעשות את אותו מבחן, ואיך אתה עכשיו גורם להוא להתעניין בשאלה הזאת, ולהוא להתעניין בשאלה הזאת, וזה באמת מוביל אותנו, ככה רציתי להתחיל ככה עם זה, שחינוך בשבילי הוא משהו מאוד קדוש. יש את חנוך. עכשיו, חנוך, אני בא מעולמות גם, יודעים, גם פסיכותרפיה רוחנית ותקשור ולומד קבלה, 1.5 שנה, ובאמת חנוך הוא משול למלאך מטטרון. המלאך מטטרון זה המלאך שעומד לצד, ממש לצד כמעט אלוהים, הוא עומד בכתר, בספירת הקבלה יש את הכתר, שזה הספירה העליונה, האמצעית שמולידה את כל המלאכים, את כל התכונות, את כל הערכים שאנחנו צריכים להיכנס לשלב המלכות הלמטה, שזה באמת מדבר על להיות אדם, להתחנך להיות אדם, להיות דמה לבורא, לצמוח בחיים האלו וללמוד כל הזמן איך להיות אדם, איך לעלות מדרגת בן אדם לדרגת אדם, מבן אדם אנוש שחווה את החיים האלו וחייב לעבור דרכם, להיות הדמה לבורא, שכל אחד, שכולנו נמצא את זה. ובאמת יש את המשפט שהחכם באדם, אם כבר ללמוד להיות אדם, אז החכם באדם, שלמה המלך, כתב ואמר, ואני רוצה רגע לתת אותו, שהוא ככה ינחה לנו את השיחה הזאת היום. אז הוא אמר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. זאת אומרת, סתם הוצאתי מהאינטרנט ומעניין, מדובר על זה תעלה לנו קצת למעלה רון, יש לנו תמיד את רון פה שעוזר לנו, שבאמת אומר, אם תחנוך את הנער בצעירותו, בתחילת הדרך שלו, הוא לא יוכל לנטוש את מה שחנך אפילו בזקנתו. שזה מטורף. אתה רוצה להגיב על זה? זה משהו? אני אגיד לך את התפיסת העולם שלי בנושא הזה. בטח. אני חושב שכל ילד, ואני בכוונה אומר ילד, כי אני רוצה לדבר על הגילאים הצעירים, כי שם זה הרלוונטי. יש לו איזשהו, גם יש לו איזשהו כישרון טבעי, שבין אם הוא מודע או לא מודע, אבל יש לו כישרון טבעי במשהו, לכל אחד, ויש לו איזה דבר כזה, אם תיקח את עצמך בתור ילד, בסדר? ותיזכר בחברים שלך בתור ילד, אז לכל אחד היה משהו שמלהיב אותו. את הילד הזה היה מלהיב להתעסק לבנות בניין קלפים, והוא היה נהנה ממשחק מחשב, והוא היה נהנה, לא יודע, מלצייר, והוא היה נהנה משחמט. נכון. עכשיו, הדברים האלה, המשחקים האלה, תחשוב, כל משחק יש בו איזשהו אלמנט מדווה. יש בו איזשהו יכולת שאתה מביא לידי ביטוי. במשחק זה יכול להיות המוטוריקה, בשחמט זה יכול להיות החשיבה של איפה אני לוקח את השחקן. כן. הציור זה האומנות, זה להיות מופשט, כאילו. אתה יודע, בזריקה על חץ זה יכול להיות מיקוד, פתאום ילד שיש לו קטע שהוא טוב בהתמקדות כזאת.
כל אחד כזה, כן, נכון. עכשיו, הדברים הקטנים האלה, בתור ילדים שהם נהנים מזה, היכולת הזו, זה משהו זה ניצוצות ראשונים של דברים שמרתקים והילד נהנה מהם. לזהות אותם. ולפי דרכו, זה אומר אולי לקחת את הניצוצות האלה של הילד ולאפיין אותם. כלומר, לא על ידי משחק אחד, אבל אם אתה יכול לאפיין את הילד על פי כמה משחקים, ועל פי כמה דרכי פעולה של הילד, אתה יכול אולי לאפיין במה הילד הזה, מה הכישרון הטבעי, איפה הכיוון, מה הוא נהנה, מה מרתק אותו. וזאת אולי דרכו, כמו שאתה אומר פה בפסוק. זאת אולי דרכו, ולקחת את הדרך הזאת, ולצעוד איתו בדרך הזאת, ולהוביל אותו בדרך הזאת, ולתת לו לגדול וליהנות ממה שהוא באמת אוהב וגם הוא טוב בו. מה זה יעשה לו? מה זה יתרום לו דבר שכזה? כאילו להוליך אותו לחיים כאלו. אני חושב שקודם כל זה יוביל אותו פשוט קודם כל להיות הוא, מי שהוא באמת ולא משהו אחר. וואו, שזה משהו... שזה חשוב. תהיה מי אתה, תהיה מי שאתה, כולם אומרים את זה, תהיה מי שאתה. הרי כמה אנחנו שומעים היום על אנשים ויש שם שיח סביב הדבר. אנשים שעובדים בדברים שהם לא אוהבים. נכון. אנשים שעושים דברים שהם לא מחוברים. חוסר חיבור בין גוף לנפש. מוביל הרבה פעמים בעיות, מחלות, אי סדרים, מלא דברים. נכון. כלומר, היום יש איזושהי הבנה שחיבור בין גוף לנפש מוביל את האדם למקומות טובים, מוביל אותו גם לאושר פנימי ולמיצוי עצמי, ואני חושב שזה כאילו, זה המינימום לדעתי, זה המינימום. המינימום זה קשה מאוד. אבל כן, זה כאילו, תשמע, אנחנו צריכים לחיות חיים שאנחנו מסופקים מהם, או צריכים לשאוף לזה לפחות. אז בכל מקרה, חינוך כזה, אני חושב שהוביל את הילד למקומות יותר טובים בשבילו, גם בהקשרים האלה. בהקשרים האלה ובהקשרים אחרים של החיים שלו עצמם. אני כאילו שומע שזה מאוד יוביל אותו גם לביטחון עצמי. איזה כיף זה להיות אני, לבוא, כאילו זה הכי קל להיות אני. פשוט היום אנחנו חושבים שאני צריך להיות משהו, אבל הכי קל להיות אני. ופתאום לימדו אותי וחינכו אותי שאני הוא טוב, כאילו צריך את זה. פתאום אני לומד בעולמות הפסיכולוגיה. עכשיו פרויד נתן מלא מנגנוני הגנה. ויש מנגנון אחד שהוא אמר שזה בשבילו מנגנון ההגנה היחידי שהוא מדרבן אותו, עד לכדי גבול. וזה מנגנון הגנה שנקרא סובלימציה. שמה זה אומר? שאם עכשיו אתה רואה ילד שאוהב פתאום דם, אוהב לראות דם, בוא אתה פתאום מחנך ילד, והבן אדם אוהב לראות דם, הילד אוהב לראות דם, מה אתה עושה? איך אני מחנך את הנער על פי דרכו ושאוהב דם? אז באמת הוא נתן איזו דוגמה מדהימה שלמדנו, שכן, העולם לא צריך בוטשרים, לא צריך קצבים, תחנך את הבן... פתאום... אתה יכול לנתב כל דבר בדרך יצירתית, גם למקומות טובים וחיוביים. נכון, שהוא יכול לתת ערך לעולם הזה, ושבשבילי, כאיש טיפול ורוח, לתת לבן אדם להרגיש שייך, לתת לבן אדם את החופש להתבטאות, להיות מישהו ולהרגיש שיש לו ערך, שיש לו ערך לתת, שזה אגב, תכף נכניס את הערכים, אבל יש לו ערך לתת לעולם הזה, צריך את זה. וזה מישהו, איזה כיף זה, איזה ביטחון זה. זה מדהים, זה מדהים, ובסוף אנחנו רוצים שתהיה לנו חברה של אנשים שהם קודם כל עושים את מה שהם טובים בו, כי זה יועיל לכולם. אם מישהו טוב בלהיות קצב, סבבה, אנחנו רוצים כאלה. אם מישהו טוב באומנות או במספרים, אנחנו רוצים שהכישרונות ילכו למקומות שהם טובים בהם, יעבדו במה שהם טובים בהם, אנחנו נקבל תפוקה יותר טובה במדינה, בכללי, בכלכלה, ויהיה יותר שלמות. יהיה יותר שלמות ויהיה יותר, החברה תהיה יותר ממוקדת. וזה יעשה טוב לכולם. נגיד, בוא נדבר עליך עכשיו, אתה כהורה. אני רוצה רגע שנתחיל אולי, אתה יודע, לפני שאנחנו מרחיבים לחינוך, בלימוד ובבתי ספר, אתה עכשיו הורה צעיר, נכון? אתה עכשיו נגיד רואה את גפן היקרה, פתאום תגדל ואוהבת לראות דם, או אוהבת כאילו משהו שאתה יודע, חברה, לא, אתה כאיש חברה, לא יודע להכיל את זה, אתה עכשיו לא למד חינוך, לא מבין חנוך הנער על פי דרכו, גם אנחנו נשמע את זה עדיין, ואתה רואה משהו שהוא כזה, איך באמת כאילו אתה מוצא לזה מקום? איך אתה מחנך את זה? תראה, חינוך זה למידה מתמדת. מה זה אומר למידה מתמדת? זה אומר, אני לא סיימתי בית ספר או לא משנה איפה שלמדתי ושם זה נגמר. אני חושב שאנשים צריכים כל הזמן ללמוד, תמיד.
הלמידה היא עושה טוב, היא מפרה, והיא הופכת את החיים שלך ליותר טובים. לדוגמה, לצורך הדוגמה מה שאתה נתת, אני עכשיו מתמודד עם סיטואציה שהילדה שלי עושה משהו מוזר. טוב, העניין, אוהב את זה, בסדר? והרבה אנשים היו מאוד חוששים ולא יודעים, ומה עושים, זה כאילו, מה קורה פה? אתה יכול לתת דוגמה אחרת, אם אתה רואה את גפן, כאילו פתאום מתחילה לאהוב דברים, או אפשר לראות את זה כבר מהגיל הזה, או שזה... כן, היא אוהבת דברים. בינתיים זה עוד בשלב ממש ינקות. אתה שם לב אבל לדברים אולי מיוחדים כאלו, שפתאום אפשר לשים לב כבר אפילו בקטן. לא נראה לי. היא כאילו קצת אומרת מילים, מתחילה צעדים ראשונים, כאילו עוד לא מתחברת מעבר לבובות שנותנים לה, היא לא... ושלטים, היא אוהבת שלטים. אבל זה עוד בסדר. מעניין. אבל נגיד פלאפון זה עניין, אתה מבין? כי יש פה רגע שאלה, כן, לא, מתי, איך. אז בהקשר, לומדים. כלומר, אתה לומד. אתה עכשיו נתקל בסיטואציה שהיא מוזרה, חדשה, אתה לא יודע איך להתמודד. תפתח רגע את הגוגל, מידע לא חסר בכל מקום. תקרא, תראה גישות שונות להתמודדות. מהגישות האלה אתה תקבל מחשבות בעצמך. כלומר, אתה לא חייב לאמץ איזו גישה מהעולם שמישהו עשה ולעשות. אבל מלקרוא 3 גישות, או מחקרים, או סתם טיפים של אנשים, אתה יכול לאמץ גישה שלך. כלומר, מהאינפוטים של האנשים, אתה מאמץ, אוקיי, אני אקח קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, נוסיף מזה, זה נראה לי הדרך שלי. ככה, ואז לקבל החלטה מהירה. כלומר, ללמוד ולקבל החלטה במקום. אתה פותר, אתה גודע את הבעיה עכשיו, אבל לא רק גודע אותה ומתעלם, אתה אחרי שלמדת ואימצת דרך. מדהים שאתה אומר דרך, כי כאילו פתאום המשפט הזה חנוך הנער על פי דרכו. ואמרתי לך, אני שישבתי וחשבתי על השיח שלנו היום, אז כאילו אני אומר חנוך הנער על פי דרכו. וכאילו עולה בי רצון לדעת אוקיי, אני קולט מה הוא אוהב, אבל דרכו לאן? הילד, מי אומר לו דרכו לאן? אם אני רוצה לחנך אותו על פי דרכו, אני רוצה ללכת על פי הפסוק הזה ועל פי שלמה המלך, ואני מנסה להבין מה הוא אוהב ומה זה, אבל בסוף יש שאלה שכולנו רוצים לשאול אותה כל הזמן במה שאנחנו מחפשים, אם אני הולך לחדר כושר פה, מה זה נותן לי? מה בסוף התוצר כביכול שבשבילי, מה בסוף? הבנתי, אתה אומר כאילו, לאן הדרך הזאת מובילה? לאן הדרך? לאן אני מוליך אותו? כי אני מבחינתי שאני אביא ילדים בעזרת שנים גם אני מוליך אותם למוות, כאילו הם הולכים לסיים אותם, כאילו, לאן אני, מה החיים, לא יודע, לאן אני מוליך אותו, כאילו? מי מחליט? הוא מחליט? אני מחליט? קודם כל זו שאלה פילוסופית, פילוסופיה זה דבר מעניין וטוב. איך אתה פוגש את זה? עליך, על החיים שלך. איך אני פוגש את השאלה? כן, על החיים שאביא אל היום. אני פוגש את השאלה הזאת בתור, יש שאלות שאני לא יודע לתת עליהן תשובה, ואני כרגע בסדר אם לא לתת עליהם תשובה, כי אני... זאת אומרת, אתה לא יודע לאן אתה הולך עכשיו. דרכך, אתה מוצא אותה, את הערכים שלך, את הדרך שלך, אתה לא יודע לאן אתה הולך. אתה חי, אתה עושה דברים שאתה מאמין בהם, אתה חוקר ולומד, אבל מה יהיה בהמשך או בסוף? תשמע, הרבה אנשים לפנינו חקרו, למדו, שאלו, האם קיבלו תשובות? יש הרבה תשובות, מכל מיני כיוונים. אפשר לנבור ולהתעסק בהם. זה התעסקות בפני עצמה. אבל בסוף, כמו שאתה אומר, הסוף ידוע, מראש. כלומר, אנחנו יודעים לאיפה אנחנו הולכים. כן. אולי אנחנו כן יודעים לאיפה אנחנו הולכים. כולנו. אז אם... אבל הדרך היא חשובה. בדיוק. הדרך. אז אתה אומר, הדרך היא החשובה. יש הרבה פעמים אומרים, המטרה או הדרך, אני חד משמעית אומר, הדרך. וואו. כלומר, אתה יודע שעכשיו אתה מזקק לי את זה בצורה מאוד, מאוד פרקטית, ותכף אל תדאגו צופים יקרים, אני יודע שאני תמיד עושה את זה, אנחנו נלך לפרקטיקה, אבל הפרקטיקה אצלי היא קודם בשורש, אתה יודע, השורשים האלו, כי אתה, וואי, אתה אומר, הדרך היא העיקר, וכולנו היום לומדים שפתאום המטרה היא לא העיקר, אלא הדרך, שהדרך זה הערכים שאתה הולך איתם, ואתה יודע, ישר עולה בי עכשיו, אם היעד הוא המוות, לכולנו, אז באמת נראה לי מתבקש בצורה הכי טבעית להבין שהדרך זה הדבר הכי חשוב. כי אם בן אדם רגע יבין עם עצמו שהתוצאה היא המוות. תשמע, אני אגיד, אנקדוטה קטנה, בסדר? טיילתי בדרום אמריקה בערך איזה חצי שנה. המון טרקים, המון טיולים, הרים, עניינים. אני עכשיו, הזיכרונות שאני זוכר, זה הדרך. וואו. זה הדרך. זה האוטובוסים שאתה עובר מכפר לכפר, זה ההר שאתה מטפס ואתה הולך בו ואתה קופץ איזה מצוק. התמונה הסופית שאתה על הפסגה של ההר היא בראש, אבל כמה היא באחוזים מתוך כלל הזיכרונות שיש לך והחוויות, החוויות הן בדרך, אין ספק בכלל.
הכפרים והחוויות האלה שאתה חווה אותם סתם מהיום-יום, כאילו, מהכפר הזה שאתה הולך במכולת קונה, ואתה פתאום רואה איזה אמא עם ילדים שהיא נמצאת שם והיא חיה שם, והמחשבות שרצות לך תוך כדי. בוא'נה, הם חיים ככה, כאילו, בוא'נה, זו צורת חיים שונה. אתה מקבל פרספקטיבה. כל זה קורה בדרך. כל זה לא קרה בפסגה של ההר. אבל כאילו, זה שסימנתי את הפסגה של ההר גרם לי לקבל מטרה ללכת את הדרך. הרי כאילו, יש מטרה, אוקיי, אז שווה לעשות את הדרך. ואז החוויות בדרך. כן, ואז הדרך זה הכיף. זה ממלא את הזמן, כאילו. כאילו, צמן מטרות. רק בשביל הדרך. ותהנה, כן, יכול להיות, כן, צמן מטרות בשביל הדרך. רק בשביל ללכת את הדרך. אז איך המילה חינוך, כאילו, כל כך קשורה לדרך? אוקיי, אז היעד ברור לנו, המוות, ודרך הדבר הזה עכשיו הסקנו שבצורה מאוד יפה, שבואו ניתן לנו מטרות רק כדי ללכת לדרך. אז איך המילה חינוך פה, אני תוהה לעצמו, אוקיי, אז מה אני צריך? אז יש פה חשיבות גם למטרה. כי המטרה היא תקוות הדרך. אם המטרה שלי היא מטרה שלילית, הדרך שלי תהיה בדרך שלילית. אם המטרה שלי היא מטרה חיובית, הדרך היא תלך במטרה חיובית, ואני תוהה איך חינוך פה קשור לכל הדבר הזה, לכל החשיבה הזאת. תראה, הדור הצעיר זה, איך שאני רואה אותו, זה העולם. זה העולם של מחר, של עוד כמה שנים. הדור הצעיר זה בעצם... הוא מסמן המון דברים, ואיך הוא יהיה, ואיך הוא יחשוב, והמטרות שהוא יציב לעצמו, זה יהיה העתיד שלנו, גם שלי ושלך, וגם של המדינה, וגם, אם אתה מסתכל עולמי, אז עולמי. מה המטרה לדעתך שילד צריך להציב לעצמו בעולם הזה, כדי ללכת דרך שהיא טובה, מטיבה, לא ולכלל? בוא נדבר רגע לפני את הדרך, מה המטרה לדעתך שבן אדם צריך להציב לעצמו? אני חושב שילד צריך להיות אמיץ כדי להתעסק בדברים שהוא אוהב, ללמוד להיות טוב במה שהוא אוהב, כאילו הוא צריך ללמוד לפתח את הכישרון שלו. זה לפי דעתי מה שיעשה לו טוב. אבל עכשיו אנחנו באמת בשיחה הזאת שומעים, ככה ממה שנובע מהשיחה היפה הזאת, שהדרך היא הדבר החשוב, המילוי זמן הזה, המילוי זמן של הדרך עד הסוף פה, עד הסוף, המילוי זמן בין איפה שאני עכשיו למטרה שלי, זה הדרך, זה מה שאני אומר. אז אני תוהה לעצמי, עכשיו אני שומע כמה חשוב המטרה, ברור שבסוף הדרך יותר חשובה, כמה חשוב המטרה, כי היא תתווה את הדרך כדי להשיג אותה, שם יהיה הדרך. אז מה המטרה שבן אדם עכשיו שילד צריך, שאני רוצה לחנך את הילד שלי, שיהיה לו מטרה לחיים. מה המטרה שלו? נגיד, אני אשתף אותך, שהמטרה שלי היא באמת, היא להיות אדם יותר טוב. היא להיות אדם יותר טוב. אין לי מושג באמת מה זה אדם, כמו שאין לי מושג, כאילו, אבל אין לי מושג להיות, אין לי מושג מה, אבל אדם טוב, ואז אני לומד בדרך מה שאני לומד, לא יודע, ככה. אז תראה, אני חושב שלכל אחד אני לא יודע אם אפשר להגיד לילד מה מטרתו בחיים. אני אפילו, כרגע, לפי הנקודת מבט שלי, אני לא בטוח שצריך להגיד לילד מה המטרה שלו בחיים. וואלה. אני כן חושב שצריך ללוות ולהיות עם הילד. זה לא צריך, זה חובה, זה הכרח שלנו. ללוות אותו יד ביד, לזהות אותו, ללמוד אותו, ולפי זה לתת לו את הכלים שהוא יגלה מה המטרה שלו. אבל כמובן, להקנות לו בדרך ערכים שאתה מאמין בהם. ערכים של נתינה, של אהבה, של אמון, של להיות טוב, של לעזור לאחרים. אתה צריך לתת לו בעצם באמת את הערכים האלה, והוא ייקח את זה לאן שהוא לוקח את זה. מה חשוב בערכים האלה? מה כל כך חשוב בערכים? תשמע, בסוף אתה ממלא, זה כמו קנקן שאתה ממלא בו נוזל. אתה ממלא משהו, כאילו, אם אתה לא תמלא, ואם אתה לא תיתן לילד את הערכים האלה, אז הוא ימלא אותם בדברים אחרים שהוא רואה לנכון. וואלה, מהסביבה. כן, כלומר, אנחנו בתור הורים או בתור מורים, אנחנו לא סתם נמצאים שם כי אני עכשיו מורה בבית ספר יש פה תלמידים, או אני הורה יש לי ילדים, כאילו בוא פשוט נחיה. כלומר, יש לנו תפקיד בתור הורה או מורה. כן, שומע הרבה אחריות. יש לך תפקיד, כן? ואחד התפקידים שלך זה לגרום לילד שלך להבין למה אתה מאמין במה שאתה מאמין. אתה מאמין בדברים מסוימים, אתה חושב שהם נכונים, הם מובילים אותך, אתה באמת מאמין בהם.
וואו, בדיוק דיברנו על זה עם רון, כן. תסביר לו למה אתה מאמין בזה. שהוא יבין גם למה. יכול להיות הוא יסכים איתך, אם אתה תסביר לו טוב. אולי על חלק מהדברים הוא לא יסכים. אבל תן לו את האופציה, תן לו את המפתח לדלת שאתה כבר נמצא שם. כלומר, תן לו להיכנס לחדר הזה שאתה נמצא בו, ותן לו ליהנות מהפירות שאתה כבר אוכל. רגע, מה אתה אומר לי? שאני בעצם מלמד את הילד שלי להיות אני? כאילו, להאמין בדברים שאני מאמין, כאילו... אתה צריך לתת לו את ההזדמנות, להרוויח ממה שאתה כבר יודע. כלומר, תן לו, בתור הורה, תן לו את המקפצה הזאת, להגיע למה שאתה כבר למדת בשנות חייך. למדת הדבר או אתה שתיים. שולח אותי עכשיו לעולמות שלי, של עולמות הטיפול והפרוידים והזה, של הלא מודע. מה תעשה אם יש דברים שאתה לא מודע אל עצמם, שהם לא טובים בך, כי אף אחד לא רוצה לדעת שהוא לא טוב, ולהיות מודע לחלקים האלו, אז בגלל זה כולנו מדחיקים אותם, ויכול להיות שהם עוברים לילד, לא? זה כאילו... תראה, זה עולם עמוק מאוד, כן? אבל אני רגע אתייחס אליו באופן שטחי, כאילו, יכול, רק לשם התשובה. אז אתה נותן חבילה, כלומר, אתה נותן דברים טובים ולא טובים. ואתה יודע שיש דברים לא טובים, ויש דברים לא טובים. כלומר, לא יהיה רק טוב, כאילו, לא יהיה רק 100% טוב, לא יהיה. אנחנו יודעים את זה. זאת ידיעה מוחלטת, נגיד. שלא יהיה רק טוב, אנחנו מכירים את זה. אז אתה נותן חבילה של טוב ולא טוב. וזה חלק מהעניין, כאילו... בסדר, מביאים ילדים לעולם, הם אוכלים פירות, אבל הם גם מתמודדים עם אתגרים. מתמודדים עם דברים שהם קשים ופשוטים, ואנחנו יודעים שמתישהו יהיה להם קשה, ומתישהו, כמו שכל אחד מאיתנו חווה, בשלב מסוים, אתגרים, חששות, פחדים, אנחנו יודעים שזה יקרה, אין מנוס. אבל הפירות האלה יעזרו להם, והערכים האלה יובילו אותם, וזה ינצח. זה ינצח. בתקווה, בעזרת השם. ואוקיי, אז ככה, בוא נשאל אותך שאלה כזאת. מה אתה חושב שהחינוך של הדור הקודם שלנו יצר פה, לטוב ולרע? החינוך של הדור הקודם. אוקיי, תראה. אפשר לדבר קצת על בית ספר. איך חווינו את זה בתור בבית ספר. אפשר לדבר גם על הבית ספר, גם על ההורים שלנו. כן. איך חווינו אם כבר בתוך הבית, קודם כל כילדים, איך אתה חווית את החינוך שלך? תראה, הדור הקודם, אני מסתכל עליו בתור, זה דור שונה. כלומר, אני לא שופט אותו לטובה או לרע, אני לא מחלק לו ציונים, אבל כן הוא שייך לדור הקודם. כלומר, יש הרבה דברים חדשים שתפקידנו שיקרו. כלומר, זה לא שצריך שיקרו או חייב שיקרו. זה יקרה. השאלה מי יחדש את החינוך הזה? כי מגלים דברים חדשים, העולם מתפתח, הטכנולוגיה מתפתחת, התודעה של כולנו היא מתפתחת והיא שונה והיא חושבת אחרת, והחינוך הוא אחר. נגיד על החיים האישיים שלך. סתם, בא לי ככה שכדי שזה יהיה, ירגישו פה את הדבר. אתה נגיד, לטוב ולרע, מה חווית נגיד משהו שאתה היום רואה אותו כרע, או כמשהו שהוא לא נכון לך, בגלל חנוך הנער על פי דרכו, לא היה נכון לך, זאת אומרת, אין רע וטוב, זה היה שכמו העסקת חבילה, זה היה של אבא או אמא, ואני הבנתי שלי זה לא נכון. אז נגיד, מה אתה חווית כזה, ומה חווית באמת טוב, שנבין איך באמת זה... איך זה באמת זה מושפע על בן אדם? קודם כל וגם בבית ספר, אבל סתם מה לי לדעת על ההורים גם. ההורים, אז... תשמע, אני אישית חושב שאני קיבלתי חכה מההורים שלי, שזה טוב. מה זה אומר חכה? זה אומר שלימדו אותי איך ללמוד. אני לא אומר שקיבלתי את כל הכלים הכי טובים שמישהו יכל לקבל אי פעם. לא קיבלתי אותם. אבל קיבלתי את היכולת ללמוד. וואו. והסקרנות שלי נשארה, היא כל הזמן חיה, כלומר לא קיבלו לי את יצר הסקרנות הזה, שאני וואו. רואה אותו, שבצורות חינוך מסוימות מחבים אותו ופשוט נקבים אותו. סקרנות, שתהיה לך שזה ערך מאוד חשוב פה בפודקאסט שלנו. אז הסקרנות נשארה והספונטניות נשארה. כאילו, אני חונכתי ככה. יש סקרנות, יש ספונטניות. מה זה אומר לקבל חכה ולא דגים? כאילו, אני שומע, קיבלתי חכה ולא דגים. מה זה אומר? שחינכו אותי שאני יכול ללמוד הכל. בצורה פשוטה, אבל... יכול לבד, כאילו אם גם? אתה מתמודד עם אתגר, אתה תצליח אותו. אתה תצליח אותו כי אתה תלמד ותחקור ותילחם במה שצריך. כלומר, הנחישות הזאת,
איזה כיף זה, איזה כיף זה לקחת את זה. אני יכול לשתף שאני נגיד מההורים שלי, לא, אני קיבלתי המון דגים, אבל לא את החכה הזאת של ימים חד משמעית, מאוד מאוד פגע בי. כאילו מאוד פגע בי. אני רבתי המון עם ההורים שלי על זה שרק הם נתנו לי דגים ונתנו לי דגים, וגם שיתפתי על זה בפייסבוק איזשהו פרסום על נתינת יתר. כמה זה יכול להיות באמת לפגוע, כמה זה לפעמים יכול להיות איזשהו העלאת ערך שלי על חשבון האחר, בזה שאני רק נותן לו את הדג ונותן לו את הדג ואני יודע, ולא באמת מפתח אותו. ואנחנו רואים את זה לגמרי. אז לחנך, אז יש היום גישות שאומרות, אל תהיו כאילו עם הילד שלכם ככה, אל תפנקו אותו יותר מדי. שזה אגב הדור, אם אנחנו סתם מדברים, סליחה שאני אצא אותך, על הדור הקודם, זה משהו שהדור הקודם מאוד ניחן בו מהחוסר דגים שהוא קיבל, הוא מאוד כאילו... אז כן, יכול להיות, אבל אני חושב שזה גם משתנה, כלומר, אתה יכול לראות בדור הקודם כאלה שפינקו, וכאלה שדווקא היה חינוך של קושי, אבל גם בקושי יש כאילו חסרונות גם, כי אתה ברגע שבן אדם הוא בחוסר, הוא מציב את עצמו בחברה במקום מסוים, כאילו, כלומר, יש לו איזה תקרת זכוכית מסוימת, כפי שאני רואה את זה. וואו. כי הוא הרגיש בתור ילדות שהוא לא, אולי לא אמרו לו שהוא יכול הכל, או זה, ואז יש תקרת זכוכית. הוא הנחיל את זה, יש מצב לילדים שלו, כאילו, את התקרות זכוכית. אולי זה חסם אותו גם. אבל בכל מקרה, החינוך דרך קושי זה דבר שלדעתי הוא בונה, כי אתה, וכמו שאתה אומר, אתה לא מקבל דגים, אתה מקבל דרך להתמודד עם דברים. זה כאילו, זה יכולות. אתה מקבל יכולות, ואתה לא מקבל הנאות. כאילו, אתה מקבל יכולות לחיים. גם אם בדרך היה קצת קשה בתור ילד. כאילו. ומה נגיד הצד הלא טוב של זה? אני נגיד אומר, אוקיי, אם הייתי מקבל חכה עכשיו, וסקרנות, וכאילו אומרים לי, אוקיי, שומע ילד, את כך חכה, אתה יכול, אוקיי, אז ביטחון עצמי יש לי, וסקרנות יש לי, וגישה של אני יכול לבד, ואני יכול יותר, אבל כאילו אני טועה לעצמי, אם יש לזה צד קיצוני של, אוקיי, אני לבד, חנוך הנער על פי דרכי, אני עכשיו את הדרך שלי, אבל אין לי מושג, אני טבולה ראסה, זאת אומרת, מה הדרך שלי? איך מחנכים ילד לדעת מה הדרך שלו? אז יש פה חיסרון, כי אם כמו שאתה אומר, ניקח את זה קיצון, נגיד ניקח באמת ספקטרום כזה, עכשיו ניקח קיצון, קיבלת רק חכה ורק יכולות, ויאללה, לך, צא. זה מדהים. כן, לך ליער, לך תביא אוכל. כן. כמו שדיברנו מקודם, תן לילד... תן לו עזרה. שהחיים ילמדו אותך. אל תשלח אותו לחיים כאילו וזהו. תן לו משהו, מה, אתה תתמוך בו, תן לו ידע, תן לו אם אתה יכול כסף. כלים, ערכים. תן לו יכולת ללמוד, לעשות כסף, או תן לו יכולת ללמוד, להצליח בלימודים, או תן לו יכולת להצליח עם אנשים, תן לו טיפ, תן לו ערך, תמלא אותו גם, תמלא אותו בנוסף לחכה, תן לו ערך. כלומר, אם תיתן לילד רק את החכה, אז הוא נגד העולם. הוא יכול להיות שהוא לא ייקח איתו חברים שיעזרו לו. יפה. אולי עכשיו בצורות מתקדמות. רגע, אז מזדקק פה איזה משהו שאני מאוד אוהב. אפשר בבקשה את הבקבוק מאחוריך, אנחנו פה בכיף פה. שלום, שלום. שלום, אחרים אופקים. רון לא כל כך אוהב, אבל שמשתחררים. אז רגע, אז אני שומע פה הזדקקות של איזה משהו מאוד יפה. כי אנחנו עכשיו מגיעים לעניין, אתה יכול לשים לך גם אגב, אנחנו מגיעים אני מגיע רגע לאיזשהו הבנה, ואני אוהב ממש ללמוד מהפודקאסט הזה, זה משהו שאני כל כך אוהב שקורה פה, לחיים אח שלי, איזה כיף לנו. חבר'ה, תעשו מה שאתם אוהבים, זה חינוך טוב, כמו הפודקאסט הזה. אז ככה, רון, אתה יכול להגיד לנו פה מה עשינו לא בסדר? טוב, תן לנו בחזרה פה, מקסימום נערוך, אבל אנחנו אוהבים את הטבעיות הזאת של הדברים. צריך לקנות בקבוק חדש, נכון, אנחנו נקנה. טוב, אז כן, אתה יודע, היום אני שמעתי פודקאסט בדרך לפה, ואני אוהב לשמוע בפודקאסטים שפתאום אתה שומע עכשיו חינוך מיני כזה, אני והאישה מנסים להתקדם כזה במיניות, אז איזה כיף כאילו לשמוע שיחה חיה, שכאילו דברים משתחררים. אני כאילו היום התחלתי לעשות גם כזה סדנאות פה, אז אתה רואה כאילו איזה כיף זה לשחרר דברים, שאנשים משתחררים. קיצור, אז משהו מאוד יפה מזדקק פה, שבאמת, בואו נדבר קצת פרקטיקה. אתה מביא עכשיו חכה לילד, אני עכשיו מקבל חכה.
ובאמת, אתה אומר, אוקיי, תן לו איזה משהו, תן לו ערך כדי שהוא ירגיש ערך בעולם הזה, הוא ירגיש שיש לו משהו להביא לעולם, שיש לו תחושת מקום בעולם הזה, מקובלות בדבר הזה, להיות מקובל, איזה כיף זה להיות ילד מקובל, שמקבלים אותך, כי יש לך מה לתת, יש לך מקום, יש לך, ואז יש לאנשים מה לקבל ממך, אז אתה נהיה מקובל, כי יש לך ערך. ואז אתה אומר, אוקיי, לקחת את הספקטרום הזה שזיקק לי את זה בצורה, ואז אני אומר, אוקיי, הוא לבד, אתה עושה דבר מדהים, שזה לתת לו את החכה ולהגיד לו, צא ילד, לך ללמוד מהחיים, החיים, אלוהים, לא משנה מה, הוא ילמד אותך הכי טוב, כי אז אתה תלמד לבד, אתה והחיים, או אתה ואלוהים, וזה יישאר אתה עם המקום, עם עצמו. סליחה שאני מכניס דת, אני אוהב את זה, אבל אתה והמקום, אתה והחיים נשארים, ואז אתה לומד את דרכך, כי זה אתה לומד מעצמך. אבל אם זאת הסקאלה הגרועה, אומרת, what the fuck, אבל אני ילד מבועל, מה אני עושה עם החכה? אוקיי, כמה מכות תיתן לי? כמה מכות? אני בסוף אקבל חוסר ביטחון עצמי. ואז אתה אומר, הערך הכי טוב שאתה יכול לתת, זה לא דג, זה לא משהו חומרי. זה לא דג, דג הוא חומרי, הוא גשמי. אל תיתן לו משהו פיזי ללכת את הדרך. תן לו ערך, תן לו ערכים. הערך הכי גדול שאתה יכול לתת לו הוא משהו השכלתי, הבנתי, בינתי, הוא משהו אבסטרקטי, הוא ערך שזה מטורף. כשאתה שומע את זה, מה עולה לך? שזה כאילו בסוף מתנקז לערכים, שחינוך, איך שאני שומע את זה, תקן אותי אם אני טועה, כן? אבל כאילו בסוף אני שומע אם אנחנו לוקחים את הסקאלה פה ופה, ולוקחים את החכה, את העצמאות, את הלבד, את הסקרנות, שזה אתה, איזה כוח זה לבוא, כמו באוניברסיטה, הרבה אנשים, אתה ראית אותם, אין לי ביטחון. אני יודע ללמוד, הוא חכם, אבל אין לו ביטחון, הוא כאילו נופל על חוסר ביטחון עצמי, וכמה מאיתנו נופלים על פאקינג חוסר ביטחון עצמי, שיש לנו כל כך הרבה מה לתת, יש לנו כל כך הרבה, אנחנו יודעים כל כך הרבה, ועם זאת אנחנו לא יוצאים החוצה מחוסר ביטחון עצמי. אז נתת לו את החכה, ויש לו ביטחון, אבל עכשיו יש את הסקאלה השנייה, של מה הערך? טוב, אז אוקיי, יפה מה שאתה אומר, אני אנסה לזקק את זה, איך שאני מסתכל על זה. אני חושב שבסוף, ברגע שאתה עושה שילוב נכון, של ערכים ושל כלים, כלומר חכה מצד אחד וערכים מצד שני, הילד יצליח ליישם בפועל את הדברים, שזה מה שחשוב בסוף. כלומר, חשוב, אז שתיהם חשובים, בסדר? אבל היכולת ליישם היא יכולת שהיא, אם היא קרתה, זה אומר שקרו הרבה דברים אחרים בדרך לפני. אם הילד הצליח ליישם בפועל דברים שהוא טוב בהם, דברים שהוא יכול לתת החוצה, שהוא יכול לתרום, שהוא יכול להרוויח מהם, שהוא יכול לחיות מהם, זה אומר שקרה גם דרך נכונה, קרה גם ערכים נכונים, קרה גם חשיבה שהיא נכונה, אחרת הוא לא היה מצליח ליישם אותם. ובוא נדבר פרקטיקה, לאיש החינוך, לאבא, אמא, איש חינוך בבית ספר. איך אתה גורם לילד, לבן אדם, אוקיי, גם אם אתה מחנך מישהו גדול, להביא מכדי הכוח אל הפועל. איך אתה גורם את זה? אוקיי. כמה כלים פרקטיים להשאיר אותנו. כן, אז באמת קראתי כמה מחקרים בתחום הזה, והמחקרים אומרים שקודם כל אתה צריך להתחיל בסקרנות ומחקר. כלומר, יש לדוגמה את החינוך האנתרופוסופי, אבל לא רק. כאילו, זה רק דוגמה מסוימת. אבל גם מחקרים שלא קשורים לסוג חינוך הזה, מדברים קודם כל על סקרנות וגילוי. סקרנות וגילוי. כן, תציב בפני הילד שאתה רוצה בתהליך, תציב בפניו כמה אופציות של תחומים מסוימים, בוא נראה למה הוא הולך ראשון, אוקיי? הלך למשהו, בחר נושא מסוים, זה אומר שיש איזושהי גישה... אז אני שומע גם מבחר, לתת לו מבחר לסקרנות. כן, מבחר, אז השלב הראשון זה באמת סקרנות וגילוי. אחר כך מתחילים קצת רגע, קצת פרקטיקה, אתה אומר לי מבחר וגילוי, כי אני רוצה כל דבר חשוב שאתה אומר, זה דברים מהותיים, אני רוצה להכניס להם חיים. עכשיו אני הורה, תן לילד מבחר, תן כמה חוגים. תיקח אותו לכמה חוגים, תן לו רגע הזדמנות לראות, לא? קח אותו לכמה חוגים. זה יכול להתחיל בבית, קודם כל לתת לו כמה סוגים של משחקים מעולמות שונים. יפה. נגיד, משחקים שקשורים למוטוריקה, משחקים שקשורים לחשיבה לוגית, משחקים שקשורים לאומנות, יפה. שירה, ספורט. לקחתי. כל אחד. וגם בספורט, תראה לו כמה סוגי ספורט. כן, תראה לו ספורט של ריצה, תראה לו ספורט של כוח, תראה לו... כדי שמה ייתן לו, בסופו של דבר, שהוא ירגיש משהו... קודם כל, תראה, ילדים ברגע שהם התחברו למשהו, הוא טוב במשהו, הוא טוב בזה, הוא אוהב את זה, הוא נהנה מזה. זה אני בחרתי. והוא בחר את זה, זה ווין ווין. אין ספק, הוא הולך לחוג הזה בכיף. כן.
מה עוד? אוקיי, שלב ראשון זה גילוי. שלב שני זה התנסות. כלומר, תן לו להתנסות. יכול להיות שילדים יחשבו בהתחלה שהם אוהבים או טובים במשהו, יתנסו ולא יאהבו את זה. זה יכול לקרות, אוקיי? אז שלב שני זה באמת תקופה מסוימת של התנסות. רגע, ועצור פה גם פרקטיקה. אם עכשיו באמת נתתי לילד מבחר, סוגי ספורט, אוקיי? או חוגים. והוא בחר משהו אחד, אוקיי, אז יש לו, וואי, אני בחרתי, כי זה גם סקרן אותי מכל השאר, אז גם היה לי סקרנות, גם הלכתי אחרי משהו שכנראה אני אוהב, אתה יודע, לשאול למה הסתקרנתי, זה כבר עמוק מדי, אבל זה כל היופי בתוך הבן אדם, אבל אז עולה הקטע שאנחנו באמת מדברים פה, הוא לא מצליח, פתאום משהו לא הולך, איך החוסר הצלחה שלו לא גורם לו להגיד, זה לא אהבתי את זה. אוקיי, יפה. אז כישלונות, באמת המחקרים מדברים על זה, ומה הם אומרים? הם אומרים שבשלב ההתנסות, זה לא בטוח שזה התחום של הילד. יכול להיות שהייתה התלהבות ראשונית, יכול להיות שהוא בחר, זה כמו בשאלה אמריקאית שנותנים לך את המסיח, יכול להיות שהוא בחר במסיח הזה, שכאילו קרוב לתשובה, הוא חשב שזה התשובה, זה כאילו דומה, אבל לא. וואו. אז שלב ההתנסות, אבל לתת לשלב ההתנסות את המקום שלו, כלומר, לתת לו את התהליך, תן לו לחוות, תן לו לא להצליח, אם הוא לא מצליח בזה, תן לו לא להצליח בזה, שנבין כולנו שזה לא זה, שלא נעצור את זה באמצע, כלומר, בוא נבין שזה לא זה, ואז מגיע שלב ההחלפה. כלומר, או החלפה או העמקה. איזה חשוב זה. רגע, אתה אומר לי, כאילו, תן לילד להיכשל. אם הוא נכשל, אם יוצא ככה ואז המציאות מזמנת, תן לו להיכשל, תן לו לחוש את התחושה של זה אני לא. הניסיון הוא חשוב. הרי תחשוב... זה כואב אבל, נכון? זה בוא כואב. נחשוב על זה בפרספקטיבה אחר כך, בסדר? נגיד והוא לא נכשל. אז היה שם איזה... אני כן טוב בזה, לא טוב בזה, יכול להיות... החמצה, הצלחה, כאילו, כזה ביחד, כי לא היה איזו תחושה חותכת סופית, היה כאילו משהו שלפני, ואז הרבה זמן אחר כך הוא יכול להגיד, בוא, אני טוב בג'ודו, הייתי טוב, אבל נכשלתי גם, אבל אני חזק, אבל אני לא טוב. תן לזה עד הסוף, תן לחוויה עד הסוף. נכשלת, תוכל להגיד בלב שלם עוד כמה שנים, תשמע, אני לא טוב בג'ודו, אני כאילו ניסיתי. אחי, חטפתי מכות, נפלתי, שברו אותי, כאילו, בזה אני לא טוב, לא אוהב את זה. וכמה אנחנו כהורים... אבל יש שלמות, אני לא טוב בזה. זה לא אני. הפסילה הזאת, גם אנחנו צריכים אותה, זה לא אני. חוץ ממה אני, מי דרכי, מה דרכי, זה לא אני, זה קריטי לנו לדעת, לפעמים אפילו זה יותר פרקטי, את הפסילה. אבל כאילו יש משהו, גם את הקטע, אוקיי, יש כישלון מוחץ, או כל הזמן נכשל, אז זה לא אתה, ולתת לילד, שאגב זה מאוד קשה לתת לילד להרגיש את הכאב הזה, אבל מה אם אתה כן רואה שהוא טוב, ואתה רוצה לשלב לו שתשמע, גם הדברים שאתה טוב בהם, ואת זה יהיה הדרך שלך, הם יהיו מעולות בכישלון, אז איך אתה גורם לו כאילו דווקא, שאולי זה כן דרכו, אבל לא לתת לכישלון, לגרום לו להגיד... אז תראה, אז בשלב ההתנסות באמת מתנסים, נכשלים או מצליחים, ואז מגיע שלב של אופציה להחלפה. כלומר, פה מגיע שלב של או אתה מחליף, או אתה מעמיק. ופה אתה, כל מקרה לגופו. כלומר, בוא נראה עד כמה הילד היה בתוך התהליך, עד כמה הוא הצליח או לא הצליח, עד כמה הכישלון היה מוחץ או ביניים. כלומר, כישלונות זה דבר שהוא לגיטימי, כן? נכון. זה חלק מהדרך, צריך ללמד את הילדים להתמודד איתם. זה לימוד. כן, להציג את זה גם, זה בסדר, וזה חלק מהזה, וגם להגיד, גם אני נכשלתי בחיים בהרבה דברים, וככה למדתי, ולצאת מזה. כאילו, פשוט גם לא לנבור בזה יותר מדי, להסיח את דעתו, להתקדם שנייה, לפעמים זה באמת להסיח את דעתו ולהתקדם קצת, וזה עובר, כאילו, כי ככה המוח שלנו עובד, כאילו, אנחנו מוסכים מדעתנו, ואנחנו כאילו שוכחים את זה, והחוויה הבאה כבר מתקנת, לבד. נכון. שאגב, אני גם תמיד אהבתי שאומרים לי להחליף את המילה של כישלון בלמידה, כי אם זה באמת מה שאהבת, ומתוך המבחר שהראיתי לך, ילד חמוד שלי, בחרת את זה, יכול להיות, בוא נבחן עוד, כמו שאתה אומר עד סוף לך, אולי זה סקרן אותך, ורגע תראה שהכישלון פתאום אולי זה לימוד כדי להשתפר, זה לא לאו דווקא כי אתה לא טוב, סוקרנת, אם סוקרנת, אין טוב לא טוב, כאילו אל תחפש מה שאתה רק טוב בו, תחפש מה שסוקרנת, אתה יודע, עולה לי פתאום אביב גפן, סוקרנת לניגון, סוקרנת לשירה, אתה אוהב? לך, הוא היום אומר, יש לי קול של קרפדה ואין, כי אני סוקרנתי וכל הזמן הלכתי ללמוד איך אני יכול לעשות יותר טוב, והוא איכשהו גרם לקול שלו, למד איך להכניס את זה לחברה. כן. תראה, קודם כל פרפקציוניזם זה דבר שהוא, הרבה מדברים עליו, כאילו, ומציגים אותו בתור תכונה שהיא כאילו כן טובה או לא טובה, אבל להציג אותה בתור תכונה שלילית שטובה. פרפקציוניזם, לפי תפיסת עיניי, זה דבר שהוא לא תמיד חיובי. כלומר, לא צריך לשאוף להיות 100%. אוקיי. לא בכל מחיר.
זה משחרר, האמת, כן. תשאף להיות 100%, תשאף להיות הכי טוב מומחה בתחומך ומה שעושה לך טוב, אבל אם הגעת ל-95%, כאילו, הכל בסדר, אל תהיה... שהדרך לא תעיק עליך, כי... וואו, איזה חשוב. כי אתה לא תהנה מהדרך. איזה חשוב זה. אם אתה תגיד שאני חייב לקבל 100, אתה לא הולך ליהנות מהדרך. כי למרות שהצלחת ב10 שאלות מתוך 11, אתה תתבאס כל כך על ה-11, כי זה לא 100, שהתהליך הזה לא יהיה טוב לך. וואו, איזה חשוב מה שאתה אומר. אתה יודע, תכף אנחנו ככה לקראת סיום, אבל אתה מעלה פה את הדבר כאילו הכי חשוב, שתראה איזה איש חינוך במהות אתה, שבסוף אמרת שדיברנו על ללכת עם הדרך, ומה אתה לומד שם. זה ליהנות מהדרך. שבכללי הנאה זה בשבילי משהו שהוא מתחיל, שמחה והנאה זה משהו שהוא... אתה אומר כאילו, אם אתה לא תהנה מהדרך, גם אם אתה תלמד ותהיה הכי טוב וזה... מה יצא מזה בסוף? מה תשיג כאילו? אני ראיתי תלמידים שהם מהפרפקציוניזם שלך, 100 והוא לומד והוא לא יוצא, אין לו כלום חוץ מזה, והוא מתבאס על כל דבר, ואתה רואה אתה מסתכל על הבן אדם ואתה רואה שהתהליך הזה הוא לא נהנה ממנו, אתה רואה את זה. אז מה תשיג? אז יש לך תואר, וכאילו מה? אז התקבלת להייטק הכי מטורף, ואתה עכשיו תכנת הלאה, אתה תמשיך כאילו בדרך הזאת? אז אוקיי, אז מה אתה עושה כאילו? חוץ מלהיות מתכנת הלאה, אם ספציפית אתה בן אדם שגם ההנאה בחיים שלך, אתה מפיק הנאה ספציפית מזה, אז באמת זה 1 ל-100, וכאילו, זה האנשים שבאמת הם יחידי סגולה. כלומר, אלה שלא רק שהם פרפקציוניזם, הם נהנים מהמתמטיקה, הם נהנים מהתכנות. אפשר גם וגם, אבל לא? כן, יש אחד שהוא אוהב ספציפית את זה. זה אחלה שאיפה, אבל. זה... מה, לשאוף להיות כמוהו? לשאוף להיות בן אדם שגם הולך אחרי מה שהוא אוהב, לומד, לעשות כמה שיותר ערך וטוב במה שהוא אוהב, כמובן, מה שהוא יסתקרן, אבל גם לזכור ליהנות מהדרך, ולמצוא את הדרכים איך אני נהנה מהדרך. אלה האנשים שגם כאילו מצליחים עם זה לטווח ארוך. כי כמה בן אדם יכול לא ליהנות מה שהוא עושה. נכון. מתי שהוא יגיד, טוב, קוסומו, כאילו, זורק את זה לפח. זה הלב שלנו, הוא אומר, אני באתי פה לסר. אני משנה כיוון, אתה מבין? אבל אם בן אדם הוא חי באיזון, והוא נהנה מזה וגם מפיק מזה, יש גדילה. כלומר, אין פה 0 ל-100, יש פה גדילה. יש פה גדילה טבעית ונכונה, אז הוא מתמיד, כאילו, כי אין לו בעיה להתמיד, כי הוא מאזן, כי יש לו חיים, כי הוא נהנה, כי הוא עושה גם דברים אחרים, והוא גם מצליח, אז כאילו זה נהיה כל החיים שלו. אז אולי לשם אנחנו נרצה ללמד את הילדים שלנו, אולי זה חלק מהסל הערכים שאנחנו נרצה לתת להם. תלמדו איזון. תהנו מהדרך. כן, תהנו מהדרך. שיהיה לכם איזון, ותתמקצעו במה שאתם טובים בו. כלומר, וואו. תזהו את הכישרון ותיקחו אותו, כאילו, קדימה. וואו, אתה יודע, כאילו, הערך הזה של ליהנות מהדרך. אתה יודע מה אני אוהב בפודקאסט הזה? שהפודקאסט הזה מביא אנשים שאתה יודע, בן אדם יכול לשבת פה ולשמוע את הפרק היום ולהגיד, בונה, מה זה? כאילו, איפה הפרקטיקה? רציתי לשמוע איזה פרופסור לחינוך, סתם, אני אומר לך, רציתי לשמוע פרופסור לחינוך שייתן לי טה-טה-טה-טה, ואיך אני מחנך את הילד שלי הכי טוב, איך אני מבין מה זה חינוך הכי טוב, איך הכל יורד לי לטק-טק-טק לפרטים, לפרפקציוניסטיות של ההבנה פה של מה זה, איך אני עושה את זה הכי טוב. ובסוף אני אוהב לראות שהאנשים שאני מביא לפה, המהות שלהם, מביאה בסוף את החוכמה הכי גדולה, שבסוף מסתכמת בכמה מילים פשוטות, בפשטות, במילה, 2, כי כמו שכל הפודקאסט הזה, בפרק הזה היה עכשיו, בסוף הילד הולך, הבן אדם שהולך לשמוע את זה, שכולנו ילדים של החיים, הוא הולך לי להמשיך במסע שלו, והיום יש ChatGPT, והיום יש כבר סרטונים של כל הפרופסורים. אתה יודע, אבל אם הוא היה מספיק כאילו, הבין כבר את הפודקאסט שאני עושה פה, שאנחנו עושים פה ביחד, ושמע את הפרק, ובסוף מזדקקות לו כמו, דברים כמו ליהנות מהדרך, הערך הזה, אוקיי, מהבין שאני פה יוצא למטרה, והערך שלי הוא ליהנות מהדרך, אני כאילו רוצה להאמין שהמהות של חינוך הוא באמת זה. הערך, הנר לרגלנו פה, היא ללכת את הדרך הזאת עד שהיא תסתיים, וליהנות ממנה, למצוא את המקום שאני נהנה ממנה. והדבר הזה פשוט יביא דברים טובים. כאילו, יביא דברים טובים, מה אתם מחפשים? אז פה לא היה את זה. אתם תגללו אחרי זה. אם לרגע מישהו פה שמע את הפרק ואמר, וואלה, אני רוצה ליהנות יותר מהדרך שלי עכשיו, הוא ימצא כבר את הפודקאסט ואת הפרקים ואת האנשים שיעזרו לו, כי זה אצלו, הוא יודע כבר מה, הוא ילך את הדרך לעבר שמחה, לעבר רננה. חד משמעית,
ואם כבר דיברנו על פרקטיקה, וכן, רצית לתת איזה ערך פרקטי, אז רק נגיד לא שלא נתנו, כן? אבל... נתנו, אבל בוא נסיים אותו, כאילו. אוקיי. אז דיברנו באמת על ניסוי ראשוני של הילד, אחר כך התנסות, נכון? כישלון או הצלחה. אחרי זה יש באמת שלב של או החלפה או התעמקות, בסדר? כלומר, או שאתה מחליף נושא ומנסה, או שאתה צולל לתוך הנושא, כלומר, מגיע באמת שלב של צלילה, התמקצעות, למידה עמוקה, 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 ובסוף, וזה חשוב, מגיע שלב של משוב, אוקיי? כי בסוף למידה יש לה, היא תחומה בזמן, בסדר? כל דבר שכל מישהו למד אי פעם, זה היה תחום בזמן, בין אם זה יום, בין אם זה שעה, בין אם זה שנה או 4 שנים. בין אם זה החיים, כן. כן? זה היה תחום, והמשוב הוא חלק קריטי שמדברים עליו במחקרים, ומורים מדברים עליו, כלומר, איך היה התהליך, איך הייתה הדרך, במה הייתי טוב ומה הייתי לא טוב, מאיפה היכולות שלי, איפה היכולות שלי באו לידי ביטוי טוב, איפה לא הצלחתי, כלומר, איפה אני יכול לשפר. ששם זה קשה, זה הרבה ביקורתיות, פתאום זה כואב. והמשוב הזה הוא כל כך חשוב ללמידות הבאות, כי כמו שאמרנו, אנחנו לומדים כל הזמן, ובן אדם שישאף ללמוד כל הזמן, הוא רק ילך קדימה, כאילו, הוא רק ילך קדימה, אז המשוב הזה עוזר לנו לסשן הבא. עוזר לנו ללמוד טוב יותר, להכיר את עצמנו ולדעת איפה נכשלנו. כאילו למעגל הבא, אתה אומר, זה כאילו כל הזמן זה ספירלות, זה כל הזמן למעגל הבא. כן, כן, אז השלב האחרון באמת משוב, ובדרך כלל להורים או מחנכים, הם מספקים משוב איכותי לילד. כלומר, מביאים אותו במשוב, והילד מפנים גם את התהליך שהוא עבר, זה מתיישב אצלו, כאילו, זה מבשיל אצלו, והוא מוכן יותר, הוא מוכן ובטוח יותר לשלב הבא, הוא גדל. כלומר, סוף המשוב זה סוף תהליך גדילה מסוים בתהליך החינוכי, ומעבר לשלב הבא. ויציאה לדרך חדש, וואו. כן. אז עוד פעם 4, ככה בבולטים, תן לנו את 4 שלבים עוד פעם. התנסות ראשונית, לא, סליחה, בחירה מתוך סקרנות, התנסות, החלפה, כאילו אופציה להחלפה, והעמקה. העמקה ומשוב. זה בעצם זה השלבים הגנריים, יש כאילו מחקרים מוסיפים פה שלבים נוספים, מוסיפים זה, אבל זה העקרונות הבסיסיים. יפה, יפה. אוקיי. ככה בא לי לשאול אותך, אני מרגיש שיש לנו כל כך עוד הרבה מה לדבר, ויכול להיות, גם אמרתי את זה לרות, שאתה תוזמן פה לעוד פרק, כי אני יודע שאתה כל כך עוסק עכשיו, חוץ מהעבודה שלך באלטה, שאתה שם נותן את כל כולך, אתה גם מתפתח, כל הזמן מעמיק את הדבר הזה שנקרא חינוך בך, ומחפש עוד דרכים איך לפתח את זה. אז בא לשאול אותך, לאן אתה רואה, מה החזון שלך לגבי העתיד פה בישראל, בעולם, לגבי חינוך? יש לך איזה חזון כזה, או לפחות איזה משהו שהתחיל להבליח? תראה, היום שאני מסתכל על החינוך בארץ, אני יכול להגיד שקודם כל יש פה באמת מורים שהם נותנים מהלב ואכפת להם מהתלמידים, ובאמת יש פה מורים מדהימים לדעתי, בסדר? אבל כן, כשאני מסתכל על החינוך ועל הבתי ספר בארץ, יש כל כך הרבה דברים שצריכים לקרות, אם מדברים על חזון, אז אני חושב שהחזון זה באמת להצליח, לתת לתלמידים וילדים את האופציה לזהות את הכישרונות שלהם, ולפתח אותם, לפתח את הכישרונות הספציפיים שלהם, כלומר לייצר פה חינוך אחר, חדשני, לשלב טכנולוגיות חדשות, לשלב שיטות למידה שלא רגילות, כלומר לא מורה מול תלמידים, יש כל כך הרבה שיטות למידה אחרות, אם זה בא יכול לבוא בידי ביטוי בציונים שצריך לחשוב על זה, והסביבת למידה עצמה והטכנולוגיות והשעות שהם מגיעים לבית ספר, כלומר הכל, איך שאני רואה את זה בעתיד, החינוך בארץ צריך להיות יותר מותאם, כאילו יותר מותאם חינוך הרבה יותר חדשני, מותאם אישית, כן, שמתייחס לכל ילד בפני עצמו, ונותן לו כלים אמיתיים לחיים שלו, אמיתיים, מה שאנחנו מתמודדים איתם. יכולות חברתיות, התנהלות פיננסית, זיהוי הכישרון שלי אישית, מה הדרך שלי של אביאל, ובמה אני טוב, כן? לא לשבת בכיתה וללמוד כמו כולם, וכולם אותו דבר, ואיפה אני בתוך הדבר הזה. אני חייב להוסיף גם משלי, ללמוד לנשום. אנחנו לא יודעים לנשום נכון, שזה מטורף. כל הדברים האלה שאתה לומד אחרי זה בפודקאסטים וסדנאות ודברים כאלה שאתה...
תעשו את זה בבית ספר, למה לא? יש כל כך הרבה שעות בבית ספר, כל כך הרבה שנים אנחנו וואו. בבית ספר, מה, לא יכלנו לשים את הדברים האלה? גם ללמוד שמה? דברים פשוטים. כן, וגם גמישות. בוא נהיה קצת יותר גמישים גמישים. עם התלמידים, ובוא נהיה פחות מערכתיים. יותר רכים, לגמרי. ומצד שני, בוא נהיה מאוד מאוד מאוד, זו התפיסה שלי, מאוד קשוחים כשצריך עם תלמידים. שזה היום גם מתחיל קצת כן, זה מגמות הפוכות, כאילו אתה לפעמים רואה איפה שצריך להיות קשוח, אתה לא. איפה שאתה צריך להיות רך, אתה לא. הפוך. כן, כן? נכון. כלומר, יש דברים שאתה צריך, ממש הפוך, כאילו, אז יש הרבה, ובאמת החזון זה לתת, שהחינוך בישראל שיגידו, איך החינוך בארץ? היום שאתה שואל לאנשים ברחוב, איך החינוך בישראל? לא יודע, נכון. לא משהו. זה התשובה. איך החינוך בארץ? מדהים. זה ככה צריך להיות. לגמרי. טוב, אנחנו רואים גם כמה משלמים באירופה על חינוך, כאילו אין לנו עדיין נראה לי את המושג שזה הדור הבא שלנו ומה שיגדל פה, אבל על כל הדברים האלו יש עוד כל כך הרבה להוסיף, ובגלל זה יש מצב שאתה תבוא לעוד פרק שנדבר נטו רגע על הדברים האלו, ככה ניכנס לתוך עובי הקורה, מה קורה כביכול שלא מותאם כבר, מה קורה שמותאם יותר לדברים של פעם, כמו למהפכה התעשייתית, והיום כבר זה שוני אחר לגמרי. אני רוצה להגיד לך תודה. על המסר, על המסרים החשובים שהבאת פה. תודה לך. נהניתי מאוד, ובאמת זה מקום ממש מזמין לדבר, ואתה גם מביא ערך שהוא באמת ערך לא רגיל. של איך כל זה מתחבר לחיים שלנו עצמם, ורוחניות בכל הדבר, ואמונה, שזה חלק מהסל ערכים שזה גם ערך. אתמול ראינו אותו בפרק של עובדה, אתמול ראינו את האמונה הזאת, כמה היא מחזיקה בן אדם. חד משמעית. כמה היא יכולה להחזיק. חד משמעית, ואנשים שמגיעים ממקומות כאלה, בסוף מה שיכול להחזיק, אני ראיתי השבוע את ירדן ביבס בלוויה, כאילו, וואו. אמרתי לעצמי, כאילו, מה יכול להחזיק בן אדם אחרי שקרה לו כזה דבר? מה יכול, איפה הוא נאחז, כאילו? וואו. אמונה. כאילו, ומה עוד? הוא איבד את הכל, כאילו. שזה אגב אחלה ערך, שאגב סתם אנחנו נסיים בזה ששלמה המלך, כשהוא דיבר על המשפט הזה, חנוך הנער על פי דרכו, הוא באמת התכוון על חינוך לאמונה. הוא התכוון במהות הראשונית של הדבר הזה, איך אני, שאגב דיברנו, התחלנו את השיחה המריבה הזאת על השאלה במתמטיקה, שבסוף ל-40 תלמידים, לא יודע, למלא תלמידים, אתה יודע, בכל מחזורים, יהיה את אותה שאלה, נכון? איך אתה עכשיו כמחנך גורם לכל ילד בצורתו, בדרכו, בן אדם אחד יותר מבין דרך חשיבה, דרך חזותי, לומדים את זה, דרך משהו צורות, איך אתה מנגיש את השאלה ואת האהבה, את החוכמה לאותו ילד, ושלמה המלך כל הזמן על זה דיבר. הוא דיבר איך בעזרת ערך האמונה, איך אני מביא את ערך האמונה, איך אני גורם לבן אדם, שאגב בדעתם כל הזמן חושבים על זה, להאמין באחד, באחדות הזה, בחיבור, שברור זה לא פועל אלוהים, זה אנחנו, איך אני גורם לבן אדם להאמין באחד, אנחנו מכירים את זה כאדוני, אבל שהכל אחד, שאני ואתה זה אחד, כדי שיהיה לי ואהבת לרעך כמוך. והוא הבין שאם אנחנו לא נלמד, שכל אחד מביא איזשהו טמפרמנט משלו, צורת חשיב, צורת הבנה משלו, דרך משלו, לא יאמינו באחד הזה, ולא יהיה אחדות, ולא יהיה חיבור. והוא, מהצורך הזה שהתחלנו את השיחה הזאת, מהצורך הזה לחיבור, לאחדות, לאהבה, שיהיה פה כל אחד, הוא הביא את המשפט הזה. כלומר, השוני שבכל אחד בסוף מביא לשלמות הכללית. כן, ואני חייב ללמוד את הדרך, את השוני הזה, לתת למקום, כשתרגיש האחד הזה, ומהצורך הזה פשוט עלה לו המשפט הזה. מדהים, ממש יפה. ממש דרך יפה לסכם את זה, ובאמת, ברגע אולי שבאמת כל אחד יתבטא בפני עצמו ויהיה הוא בפני עצמו, יהיה גם את התחושה הכללית הזאת של האחדות. אמן. תודה רבה, אביאל איתך. תודה לכם. שבוע טוב לכולם.